יש בי אהבה גדולה ומטורפת ובלתי מוסברת לכל עולם היופי והטיפוח והביוטי והאיפור. וכשאני מחליטה להתאפר, אני עושה את זה בגדול. למה? כי ככה אני אוהבת. עברתי פה חתיכת בית ספר בכל הנוגע למי שאני. ולמדתי את האיזון העדין שבין לפתוח את הלב ולעמוד על שלי. אני חושבת שאי אפשר לשחזר איפור חתונה בלי החתן. אז קבלו אותו במחיאות כפיים סוערות. שרות, אז אני רואה ממש קשוח. למה אתה כזה קשוח? כולם להכיר. איציק! החצי השני שלו. החצי השני שלו.